עכשיו אנחנו נעבור אל העיר פתח תקווה, שמלפנים נקראה מלאבס. והיום הם סובלים שם. נאמר שלום לחבר מועצת העיר פתח תקווה, גם מועמד לראשות העיר, רמי גרינברג. שלום רמי, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. אז תראה, הפוקוס על המסתננים בדרך כלל הוא על תל אביב. עד שלא קיבלתי את האייטם הזה על פתח תקווה, לא ידעתי שבפתח תקווה יש בעיה כמו בתל אביב. אז אולי תפרט לנו קצת על הבעיה שלכם בפתח תקווה? כן, אז ככה, בפתח תקווה, מרכז העיר והשכונות הסמוכות לו, יש פה אלפי מסתננים. אלפי מסתננים שהיו בשנים האחרונות, והם הגיעו לפתח תקווה ולא לרמת השרון, או עוד השרון, או גבעת שמואל, או מקומות אחרים, באזור הזה שמרכז העיר, שזה האזור הגדול ביותר בעיר פתח תקווה, יש פשוט וקום. וקום של הזנחה של תשתיות, של מבנים ישנים שאין התחדשות עירונית, ועד התושבים הוותיקים עוזבים, נוטשים פה, זוגות צעירים, סטודנטים, לא באים לגור פה, כי אין פה תשתיות, אין מבנים ראויים, אין מבני ציבור. ככה, ככה, במרכז פתח תקווה, כזאת הזנחה? כן, כן, ואז להזנחה הזאת, אין ברירה, נכנס לוואקום הזה, נכנסו המסתננים, אלפי מסתננים. הקימו להם פה עשרות של עסקים לא חוקיים, שזה כולל פאבים לא חוקיים ועוד עסקים נוספים. וזה נוצר מצב שזה דרדר עוד יותר את רמת הביטחון פה של מרכז העיר, של תושבים שמפחדים להסתובב פה בערבים, שיש פה הרבה מאוד שבחים ומסתננים שיוצאים מפאבים ושטועים ומציקים לכל מיני אנשים. ואז זה מדור שלג שהולך ומתגלגל וגורם להזנחה להיות יותר עמוקה, ולצערנו גם כתוצאה מזה יש פה הרבה מאוד מקרים של אלימות, פשעים. לא רק הזנחה, רמי, זה לא רק הזנחה, זה גם גורם לנטישה של המעגל הקרוב, כי מי רוצה להיות במקום כזה? עכשיו, רק לא רק זה, גם יצאו לצוץ פה כפטריות אחרי הגשם, כנסיות, מסגדים, בתי כנסת, כבר יש עם פחות מאשר כנסיות ומסגדים שיש פה במרכז העיר, כתוצאה מהתופעה הזאת, וזה פשוט מרכז העיר הולך ודוח, וצריך להציל את מרכז העיר פה. תושבים באמת, כמו שאמרת, לא מגיעים לפה. וכדי להציל את זה, וקודם כל באמת לדרוש מהממשלה, זה מה שאני דרשתי יחד עם חבריי מערים אחרות שגם סובבים הבעיה הזאת, באמת לטפל במסתננים בצורה מערכתית ולראות איך מחזירים אותם לארצות מגוריהם. אנחנו הבנו שהתחיל משהו עם השר לביטחון פנים ושר הפנים. התחיל והיה צעדים יפים דווקא, אבל לצערי בג"ץ התערב והשר הזה. וכרגע הבעיה קורית, שזה כרגע, זה מבחינת הרשויות המדינה, ומבחינת העירייה, אני דרשתי ואני גם רואה כראש עיר איך אפשר כן לטפל בזה, ובאמת לבוא ולהתחיל להפריח את מרכז העיר, ולשדרג אותו. תגיד, לו אתה, רמי, אתה עכשיו רץ לרשות העיר פתח תקווה, בהזדמנות הזו גם נאחל לך הצלחה, אבל נניח נבחרת. איזה כלים יש לך לטפל בבעיה הזאת כראש עיר? הרי זאת לא בעיה כל כך עירונית, יותר בעיה מערכתית. אז אמרתי, זה מחולק לשתיים. אחד, זה באמת שהמדינה צריכה לטפל, ודוגמה, המדינה באה וסגרה את הגבול בסיני, וככה ההסתננות פחתה. ועכשיו המדינה מנסה לראות איך את מי שכבר היה פה, להעביר אותו בחזרה למדינות המוצא שלהם. זה טיפול מבחינת המדינה. אבל מבחינת הרשות, וזה התגשתי בהתחלה, אמרתי עוד פעם, הם לא באו סתם לפתח תקווה. ואם זה לא מסתננים, אז יש שבחים, כל מיני שבחים שמגיעים מאזור השטחים או מאזורים אחרים, אז הם ייכנסו לפה. למה? כי יש פה את הוואקום. וכראש עיר, את הוואקום הזה, צריך לטפל זה שמקדים התחדשות עירונית. בונים פה דירות לזוגות צעירים, דירות קטנות, דירות להשכרה לסטודנטים. מקמים פה מבני ציבור, מתנסים, מעדוני גמלאים, מעדוני נוער, ספריות. אתה מעניק פה ביטחון, מקים סיירת ביטחון עם רשות של העיר במצלמות. אתה מחזיר פה את כל הפרמטרים, כמו שאמרת, של זוגות צעירים, של סטודנטים, של תושבי העיר, יהיה רצון לבוא לגמרי במרכז העיר, ולא למטוש אותו, ואז הוואקום הזה ייעלם, ומראש המסתננים יהיו פה. כי גם היום, בעלי הדירות שמזכירים נותנים את המסתננים, הם לא עושים את זה בחפץ לב. כי אין ברירה. כי הדוג צעיר לא יבוא לזכור פה עם כל הבלגן שיש, אז הם לוקחים את מה שיש, לוקחים את המסתננים. אבל אם המקום יהיה פה משודרג וטוב, הם יתמחו לתת את זה לישראלים, לצברים, לתושבי פתח תקווה, ואז אתה מקדם, מפריח את כל מרכז העיר באמת, זה הופך להיות אבן שואבת, גם לדיור, גם למסחר, ואז אין וקום שאלה יכולים לקנות את המסתננים. תגיד, יש לי מספרים, אני לא יודע אם יש לך את המדויקים, אבל תאשר לי או לא תאשר לי את המספרים שיש לי. מתחילת הסיפור הזה של המסתננים, נכנסו פנימה כ-64,000 מסתננים. ביולי 2017 זה היה על 37,000. זאת אומרת, רואים מגמה של ירידה, זה נכון?
אני לא יודע בדיוק במספרים, יש ירידה מסוימת, אבל ככה דוגמה, בגלל שהתמקדו יותר בעיר תל אביב, ושם עשו את העבודה המרכזית והמקיפה, אז הרבה מאוד זלגו לפתח תקווה. אז בפתח תקווה, דוגמה, אתה רואה עלייה. באופן כללי אולי יש ירידה. אני לא יודע, בטח גם חלק מהדברים מתקן חונות, אבל יכול להיות. אבל בפועל, אני אגיד לך מה, אני כן יכול לתת לך נתונים עליהם שאני כן מכיר ומרגיש. בפתח תקווה, אני דוגמה, המשרד שלי, המטה שלי, הוא בלב, בלב פתח תקווה, בלב הבעיה. ואני, שאתה יוצא פה בשעות הערב, אתה רואה רק מסתננים, עסקים רק של מסתננים. וזאת הבעיה. וזה משהו שלא נפתר, זה משהו שהולך ומתגבר, והולך ומתרחב, וצריך לראות איך באמת מטפלים בזה ולעצור את זה. כי מה שקורה, זה ארץ, מעבר לנושא של מסתננים, זה ארץ של עיר, של מרכז עיר, הלב של העיר. ויש דרכים שהעירייה צריכה לקדם ולעשות, כמו שאמרתי, בצדים שהיא צריכה לעשות אותם. ומעבר לזה, תקשיב, הדברים נשמעים ברמת המקרו, אבל אם אתה יורד לרמת המיקרו, ואני כחבר מועצת עיר היום, מקבל הרבה פניות. הרבה פניות, הרבה אנשים באים, מספרים לסיפורים קשים, אנשים שמפחדים להסתובב, אנשים שהסתובבו ופתאום הרגישו חוסר ביטחון כי רצפו אחריהם. אני לא רוצה לדבר איתך על מקרי אלימות קשים שהיו פה. כן, דברים ברורים, רמי, כן, אנחנו חייבים לסיים, כן. כי כבר תם זמננו. נאחל לך הרבה הצלחה, רמי גרינברג, חבר מועצת העיר ומועמד לראשות העיר. תודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, שיהיה גם לכם סוף שבוע טוב וחג פסח שמח וכשר. תודה, תודה לך. נצא להפסקת פרסומות. עכשיו איתכם, הפוך.